שלום לכולם, חלק אני מכיר, חלק אני לא מכיר, אפילו המורה שלי בכיתה א' יושבת פה, אז... טוב, מורה ורבותיי, אני חייב לפתוח שאלה אחרת, זה היה לי בשיחה קצרה מאוד עם הפרופסור נחום ברקובר, האם בכלל אפשר לדון דין תורה? ומה זה דין תורה? אסביר את כוונתי. מופיע בירושלמי בסנהדרין. אשר תני רבי שמעון בן יוחאי, אל המשפטים אשר תשים לפניהם. איתה מימר לך, בפשוטה דקריה, איתה כרבי יוסי ברבי חלפתא. רבי יוסי בר חלפתא, אתון טרי ברנש מיתון קמי. באו שני אנשים להידיין בפני רבי יוסי בן חלפתא. אמר להם, אמרו לו, על מנת שתדיננו דין תורה. אנחנו באים אליך על מנת שתדון אותנו דין תורה. אמר לו, אני אין לי יודע דין תורה, אלא יודע מחשבות תפרע מאותם אנשים מקבלים עליכם. אומר רבי חלפתא, אני לא יודע דין תורה. אני לא מסוגל לדון דין תורה. הדברים האלה של רבי חלפתא, הם מופיעים בסמג, רמוישה מקוצי מחכמי בעלי התוספות, והם מופיעים גם כן בטור. הטור מביא בחושן משפט, בסימן י"ב, כתב בספר המצוות, צריכים הדיינים להתרחק ככל היכולת שלא יקבלו להם לדון דין תורה, כי מאוד נתמנתו הלבבות וגרסינת בירושלמי פרקמה דסנדרין, ואומר רבי שמעון בר יוחאי בטלו דיני ממונות. אמר רבי שמעון, זה המשך הירושלמי, ליה דחכים בדין. רבי יוסי בן חלפתא, באו שני אנשים לפניו, אמרו לו על מנת שתדיננו דין תורה, אמר להם, איני יודע לדון לכם דין תורה. יותר חמור מזה, השולחן ערוך בחושן משפט, בהלכות דיינים, סימן י"ב כותב, בסעיף ב', סעיף כ', סליחה, צריכים הדיינים להתרחק בכל היכולת שלא יקבלו עליהם לדון דין תורה. אני מציע לבטל את כל הכנס, כי אם אפשר לדון דין תורה, הפרופסור רקובר, אתה כותב כל כך הרבה ספרים, בשביל מה עשית את זה כל החיים, אם אפשר לדון דין תורה? שאלה מאוד רצינית, יותר חריף מזה, היום מקימים בתי דין לדיני ממונות כי רוצים דין תורה, למה ללכת אליהם? אם הם לא יודעים לדון דין תורה, הרי אנחנו רוצים לדון דין תורה, את הטענה הזאת טוען הרב הרצוג. אני חושב שצריכים להיות ישרים וללמוד גם את הירושלמי. בירושלמי יש עוד דעה. זה מופיע אחת אחרי השנייה, ובשיחה זה לא עלה בינינו. אתה רק שאלת אותי, ואני לא עניתי לך. רבי עקיבא, שהיה בא אליו ברנש, אדם, לדון בפניו, אמר לו, הבו יודעים לפני מי אתם עומדים, לפני מי שאמר והיה העולם, שנאמר ועמדו שני אנשים אשר להם הריב לפני השם, ולא לפני עקיבא בן יוסף. כלומר, זה שתי תפיסות שונות לחלוטין. רבי עקיבא אומר, דו לכם, שאתם עומדים לפניי, אתם לא עומדים לפניי, אתם עומדים לפני מי שאמר והיה העולם. שתי תפיסות מנוגדות, אפשר להגיד בשטחיות, מכיוון שהטור הביא את הסמג, מכיוון שהשולחן ערוך הביא את הסמג, מכיוון שהגרא בחושן משפט מביא את המקורות מהירושלמי לכאורה הוא קיבל, ממילא הכל מיותר. הרב הרצוג, שהוא היה אחד יחיד ומיוחד וכתב הרבה ספרים בכל הנושאים האלה, בא ואמר, אם אנחנו הולכים בדרך הזאת, אין מה לבקש את משפט התורה. זה לא רלוונטי. אם אתה לא מסוגל לדון דין תורה, אז מה אתה עושה? ואני מוסיף במחילה, דעת רב עקיבא חולקת על זה, הרמב״ם לא הביא מזה ולא מיני ולא מקצתי, ואין ספק שלהלכה, אף על פי שהשולחן ערוך הביא את דברי הסמג, הם לא רלוונטיים במדינת ישראל אם אנחנו רוצים להחיות את משפט התורה. אבל תבוא בפנינו שאלה, ואני אציג את השאלה הזאת בצורה יותר חריפה, ובהמשך אני אנסה להתמודד עם השאלה הזאת. דרך אגב, מופיע גם כן, וזה אני צריך להגיד לגבי הדבר הזה, בערוך השולחן אומר, כל בית דין שמתאמצים לעשות פשרה תדיר, הרי זה משובח, מפני שראוי להרחיק את עצמם מדין תורה מפני עומק הדין. כך כותב ערוך השולחן. עכשיו השאלה, אז מה אנחנו עושים? בשביל מה עושים את הכינוס הזה? משפט עברי. אז אפשר ללכת בגישה של הרבה משפטנים היום, שהם לוקחים את המשפט העברי בתור צעצועים אסתטיים בשביל להוסיף במשפט כל מיני ביטויים יפים, יש גם אתרים באינטרנט, ושופטים עושים את זה הרבה מאוד. השופט טירקל, זכרונו לברכה לדוגמה, אמר,
משפט עברי בוודאי, משפט ההלכה בשום פנים ואופן לא. כך הוא התבטא. אני לא רוצה לעסוק כרגע בשאלה מטופשת של מדעת הלכה, שמפחדים, כפייה, וזה זה לא הנושא שלנו. אני חושב שאין איזה שום שחר. אבל אומרת שלה, ואז באה גישה, לפני שאני אמשיך, צריך לדעת, משפט שלא השתמשו בו אלפי שנים, הוא לא מפותח. מותר להגיד את זה. הוא לא מפותח. בשביל שמשפט יהיה מפותח, הוא צריך להתקיים. מכיוון שגם אם נכתבו הרבה ספרים בחושן משפט בתחומים קטנים, אי אפשר להתעלם שלא הייתה מדינה. ומערכת המשפט לא הייתה מפותחת. מי שיש לו אומץ להגיד את זה, בזוהר פרשת בהלכה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, בקפסרי דמלכה יש דברים מפותחים יותר. אמירה מאוד גדולה. אז השאלה, למה שלא נעזוב את חושן משפט, ונלך למשפט, יושב שוב פה פרופסור מלומד, יושבים אנשים, יש דברים מלומדים, למה שלא נלמד מהם? איפה יש העדפה לדין תורה? אני אוסיף ואני אשאל שאלה עוד יותר חריפה. כאשר קיים פער בין המציאות, הרי זה לא רק מציאויות משתנות. העולם משתנה מן הקצה לקצה, בהרבה תחומים, גם בעולם המשפט, ועוד יותר בתחום המדיני של הנהגת ממלכה. כולם מדברים על הרמב״ם בהלכות מלכים. נתתי פעם הרצאה, ישב שם גם רבי יעקב אריאל, אמרתי להם, תגידו לי, אתם חושבים שאפשר לנהל מדינה על פי הלכות מלכים? הרי שפותחים למלחמה עם עם, והוא אומר, אני רוצה שלום. אז כולנו שמחים, הרמב״ם אומר, גם עם המלאק. אבל מה כתוב שם? שאותו עם נהפך להיות עבדים. זה עובר מסך היום? היינו רק בטכנית שזה לא עובר מסך, והיינו רוצים לעשות את זה? האם נראה לכם שהתורה זה מה שהיא רוצה? האם? הרי חייב להיות השתנות, זה לא ניתן להעלות על הדעת. אם אנחנו מדברים על נבואות הנביאים שעוסקים בעולם האוניברסלי, שכולו יהיה מקושר באיזושהי צורה, עם שלום אוניברסלי, אז אנחנו מדברים על עבדים? זה הרי דבר שהוא בלתי אפשרי בכלל. כלומר, אין מציאות בלי להתמודד עם המציאות המשתנה. אז מה עשו השופט בזק והשופט אלון וחבורה שלמה של אמרים? הם בנו, לדעתי זה חוסר הבנה ברן, הם באו ואמרו ככה, באמת ההלכה לא מסוגלת להתמודד עם משפט, אבל יש משפט המלך, והביאו כל מיני שאלות ותשובות, אתם יכולים לראות, בקיצור הפכו את ה... סליחו לי את הביטוי, את השפחתי למשפט, ואז השאלה איך אנחנו באים ורוצים משפט התורה, איזה משפט התורה, אם איזה שפחתל שבנו דבר, אז בשמה משפט התורה, מי צריך אותו את משפט התורה, אם בסופו של דבר אני מתמודד עם דברים אחרים. עכשיו, לאני יודעתי, ואני חושב שהדבר הזה הוא נכון, קודם כל, ברור שבמשפט התורה יש מערכת של חוקים, שמיד אני אתייחס אליהם, אבל צריך לדעת, שההבדל בין בית משפט של תורה לבין בית משפט של המדינה שנקרא בלשון ההלכה של ערכאות, גם אם מדינת ישראל הייתה מקבלת שקובץ החוקים שמחייב את המדינה זה השולחן ערוך עם הספרים המפותחים של הפרופסור החשוב שיושב מימיני, זה לא היה משפט התורה. כי משפט התורה מחייב את התפיסה שאלוהים ניצב בעדת אל. הוא מחייב את התפיסה שמופיע בגמרא בשבת בדף י' שהשופט הוא שותף עם אלוהים. האמירה, וזה מופיע בהרבה מאוד מקומות, ונקרא בעל הבית אל האלוהים, עד אלוהים יבוא דבר שניהם, אלוהים ועוד הרבה פסוקים, הרמב"ן בנה על זה פילוסופיה שלמה. לאור התפיסה הזאת, התוספתא במסכת סנהדרין שקובעת שחובת הדיינים והעדים להיות מודעים לאופי האלוקי, ולכן כותבים, יהיו הדיינים יודעים את מי הם דנים, ולפני מי הם דנים, ומי הוא דן עמהם. ויהיו העדים יודעים את מי הם מעידים, ולפני מי הם עדים, ועמי הם מעידים, ומי הוא עוד עמהם. אני חושב שהדברים האלה הם זועקים, הבאתי את הירושלמי שאומר את הדבר הזה, הדבר הזה מופיע גם במדרש. מופיע במדרש, הרמב״ם שכותב שאסור לבית דין, שאינו בית דין של תורה, כל אדם בדייני גויים בערכאות שלהן, אף על פי שהיו דיניהם כדיני ישראל, הרי זה רשע וכאילו חרב וגידף ורים יד בתורת משה רבינו. דרך אגב, די ברור
מי שחושב שלא צריך בתי משפט היום, אז הוא לא נורמלי. הרי ברור שצריך מערכת משפט, ובשאלה הגדולה, אם אדם דתי יכול להיות שופט, באמת יכולות להיות שתי גישות. הייתה גישה אחת, בא השופט שרשבסקי בזמנו, אני לא יודע אם אתם זוכרים עוד, ובא לרב פרנק ושאל אותו אם מותר הוא להיות שופט. אז הוא אמר לו, כן, אבל תעשה פשרה. כולם ידעו שלא כדאי ליפול לידיים שלו, כי ידעו שגם אם אתה צודק, אתה מפסיד חצי. ואם זה פשרה, זה בוצע בערך נהיה צה שם, אם זה הפתרון. ברור שצריך בתי משפט, ברור שצריך שופטים ישרים, ברור שלדעתי מותר להיות במערכת המשפט, וברור, ואני לא מתבייש להגיד, שהציפייה שלנו, שתהיה מערכת משפט, שיהיה בה גם מציאות של עמידה לפני האל. אבל, השאלה הגדולה שעומדת בפנינו, אם אני בא ואומר שהמציאות משתנה, ולדוגמה, אם באים עליי לדין תורה, ברור שאני לא אדון לפני שאני אברר את מנהג המדינה. אי אפשר. ברור שאני לא אדון אם אני לא אברר מה הזכויות של המדינה. ברור שכל דיין שדן בדין תורה הוא צריך שיהיה לו איזה איש שמבין במשפט של היום, או להתייעץ איתו. אני לא מתבייש שאני אומר שיש לי דין תורה ויש דברים שאני לא יודע, אני מתייעץ. מכיוון שאסור לי להגיד עם מי אני מתייעץ, כי אסור לשופטים לייעץ, אז אני לא יכול להגיד את השם, אבל הוא מייעץ, והוא אומר לי, אחרי שתכתוב את הפסק תביא לי, ואני אשתמק לזה גם בית המשפט. אני חושב שברור שצריך להתייעץ, אבל עומדת השאלה, אז מי אמר שזה תורה? אמר הפרופסור, לפעמים צריך לחרוג מהשולחן ערוך. בסדר, אם אני חורג מהשולחן ערוך, מי אמר שזה תורה? איפה, איך אני יכול לבוא ולומר שזה תורה אם אני מכניס כל מיני דברים מבחוץ? אז בואו נתעסק במשפט האחר. למה צריך לבוא ולהתעסק במשפט הזה? מורי ורבותיי, פה עומדת נקודה של נקודה הכי יסודית, איך להתייחס להתפתחות המציאות. לא הגיוני שהמציאות תשתנה והתורה לא תתמודד עם המציאות, לא רק כתגובה למצוא איזה פלאי. זה פלוט לא תורה. רבנו יונה, לא רבנו, הטור, שהוא מביא את ברכות התורה, הוא מביא שאנחנו מברכים, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתה בתוכנו. אומר הטור, נתן לנו תורת אמת, מה זה? תורה שבכתב. חיי עולם נתה בתוכנו, זה תורה שבעל פה. נינו של החתם סופר, שמואל גלזנר. גלזר. כן. שהוא כתב ספר דור רביעי, הוא היה 50 שנה רב של קלוזנבורג, והיה תקיף מאוד. יש לו הקדמה לדור רביעי על חולין, שזו הקדמה מרתקת, שהוא עוסק שם בכל היסודות של התורה, והוא אומר, מה המשמעות של דברי התור? שהמציאות משתנה, צריכה תורה שתינתן למציאות הזאת. ולכן לתורה שבעל פה הוא קורא חיי עולם. עולם, הכוונה שיש לנו את מימד הזמן המשתנה, וכל הזמן אנחנו צריכים להתמודד עם אותה מציאות של חיי עולם. אם לא נתמודד, התורה לא תהיה רלוונטית. והמשפט לא יהיה רלוונטי. ומיד אני אתייחס לנקודות בעולם המשפט במציאות, שלכאורה אנחנו בבעיה במציאות של המשפט העברי. זה לא יהיה רלוונטי. היום מפחדים להגיד את מה שאני אומר. מדוע מפחדים להגיד מה שאני אומר? כי כל אחד, אם המציאות משתנה, אז יגידו לי, אתה רפורמי, ואתה לא בסדר. אבל מוריי ורבותיי, זה לא יכול להיות. הוא מגדיר הגדרה שאני לא מזדהה איתה. הוא אומר ככה, תורה שבכתב זה אמת, ותורה שבעל פה, הוא קורא לזה אמת הסכמית. זאת ההגדרה של רב שמואל. הוא קורא לזה אמת הסכמית. קודם כל אני חושב שהיסוד הזה הוא בפסוק שאנחנו אומרים לפני תקיעות עוד מעט בראש השנה. פסוק בתהילים. ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך. הדין תורה הוא משפט והמשפט חייב להתמודד עם המציאות, אבל לא סתם להתמודד עם המציאות. המשמעות של נצחיות התורה מה היא? שהתורה מתגלה בכל נגזרת של זמן, והיא נותנת מענה של תורה לכל נגזרת של זמן. בגלל זה תורה שבעל פה אסור לכתוב. והגמרא אומרת שכתיבת תורה שבעל פה זה שריפת התורה. והגמרא אומרת שמי שכותב תורה שבעל פה אין לנו שכר על לימוד תורה.
תורה שבעל פה לא יכולה להיכתב. עכשיו, צריך לדעת, ואני אשאל אתכם, בית דין גדול יכול לחלוק על בית דין גדול בדור קודם? כן או לא? שמה? מה הפרופסור אומר? טעות מוחלטת. רואים שכולכם טועים וזה מביא לנו טעות. כולם יודעים להגיד, בית דין יכול לחלוק רק אם הוא גדול בחמה ומניין. לא היה ולא נברא. תיקחו רמב״ם, פרק ב' בהלכות ממרים, דין גדול בחומה ומניין נאמר ביחס לתקנות, גזרות ומנהגות. כי צריך לתת תוקף לתקנות. לגבי דין תורה, בית דין גדול יכול לדרוש את התורה שונה מבית דין גדול קודם, ועל זה נאמר ולשופט אשר יהיה בימים ההם. למה? כי נצחיות התורה היא בזה שהתורה מתגלה על ידי חכמי ישראל, על ידי חכמי תורה שבעל פה. תורה בלי תורה שבעל פה, מוריי ורבותיי, היא לא תורה. לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אין על פי התורה. בא רב שמואל ואומר משהו מבריק. מה זה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל? למה אתה תרצה לסור? תגיד, אתם, הדור הזה, אומרים חידושים. סבא שלי ישב בסנהדרין ואמר אחרת. הוא אומר, בגלל זה יש דין, לא תסור. עד כדי כך הוא אומר. עכשיו, זה נכון שלנו אין סנהדרין, אבל בלשונו של הרב קוק יש לנו עדיין חיים מצומצמים. ועולם ההלכה חייב להתמודד עם המציאות. לא יכולה להיות מציאות שעולם ההלכה לא יתמודד איתה. זה דבר שהוא בלתי אפשרי. אם אנחנו רוצים שיהיה משפט עברי, אנחנו חייבים להתמודד, ולא רק בתור תלעים. הרב קוק כותב בספר לנבוכי הדור, שתורה בלי תקנות היא לא אור לגויים. יצא ספר מזעזע, תורת המלך. יש בו כמה טעויות. יתקנו את הטעויות, אז הוא יהיה טוב. זה נבלה וזה טריפה. למה? מסיבה מאוד פשוטה. כי הם חושבים שהתורה נעצרה ברמב״ם, והם לא מבינים שתורה שבעל פה, זה הרב קוק, זה הרב ישראלי, זה רבנים שנמצאים היום, הרב יעקב אריאל, תורה שבעל פה זה לא רק ספרים. הן לבבלי טיפשי דקמי מספר תורה ולא קמי מגבה רבה. התורה שלנו חייבת להתמודד עם המציאות. אני אתן שתי דוגמאות. שתי דוגמאות לבעייתיות הגדולה של דין התורה במציאות של היום. אתן לכם פסקי דין רבניים שהיו בבית דין רבני של הרב לוין. כידוע יש דבר שנקרא נזקי ממון. מה זה נזקי ממון? באותם זמנים שהשור נגח, בימים שלנו, שהכלב נושך. בדין תורה יש לנו תשלום של שור תם ויש תשלום של שור מועד. יש כלל שכנסות אי אפשר לדון היום. בא אישה לבית הדין וטבעה מישהו שהכלב נשך אותה, והיה לה הרבה טיפולים רפואיים והכלב נשך אותה. מצטט בית הדין את כל הסוגיות בבבא קמא. אני לא אלאה אתכם בכל הסוגיות בבבא קמא, והם כותבים, יש להסתפק בכלבה שנושך אדם, האם דינו כבהמה נושכת, שהיא תולדת דקרן, שאינה מועדת מתחילתה. בזמן הזה שאין לנו בית דין לעידה, אין אפשרות לעשותה מועדת. לפרח אמרו שקל בדעך על אמרה משונהו, זה גמר בבבא קמא, או שדינו כחיה רעה שהיא מועדת מתחילתה, אפילו נשיכה. וכלב שאכל אמרה משונהו, דווקא אם אכל כחיה טורפת, שווה, אינו בטבעו, אבל נשיכה שלא מעט לטרוף, אינו משונה. והוא ממשיך, אני מדלג, לא אקרא את כל הזה, כי אז לא יהיה לנו זמן. ובנידון נידן שהכלב נשך את הטובת, מצמל בעל הכלב לסלק את הכלב. זה כתוב בגמרא, המזיק לדברי הכל בכל דרך אפשרי. כמו שמפורש ברמב"ם, בהלכות חובל ומזיק והלכות תלמוד תורה. אולם, אני שוב מדלג, לעניין דינה, אין דווקא מינה בזמן הזה לעניין מועד ותם, שהרי כתב הטור שאין לנו דינים, אני לא אקרא את הכל, ויושב שם הרב לוין והרב דום ועוד, והם אומרים לה בסוף, סוף הפסק, ראוי לציין לשבח את גברת א' שפנתה בתביעה זו לבית הדין על פי דין תורה, ולא שמה פניה לרעבים בהרחאות, למרות שלפי דיניהם הייתה זוכה בפיצוי כספי מבעל הכלב. אבל לא מגיע לך כלום. תגידו לי, מי יבוא לדין תורה בעולם של היום?
מי יבוא לדין תורה? משוגע מי שיבוא. אני שואל יותר מזה, איפה הצדק? זה הגיוני? אני אתן דוגמה אחרת. בעולם ההלכה גרם בן זקין פטור. אני יכול לכתוב קונטרסים שלמים, ספרים שלמים, על ההבדל בין גרמה לגרמין, זה מאוד מרתק ההבדלים. בעולם המודרני, האם אפשר לפתור בגרמה? חד משמעית לא. אמנם, אם נהיה הגונים, זה נובע משתי סיבות. סיבה אחת, שהעולם מתפתח בתביעת האחריות. אם אני אדבר על הציר של הזמן, בעולם הקדמון, בחוקים הקדמונים, לא בכל המקומות יש דין נזקי ממון. הכלב שלי נשך, השור נגח, זה זבל שלך. אתה צריך להישמר ממנו. אני לא רוצה לזכור כרגע את כל הדינים של העולם הקדמון. ברור שחיוב נזקי ממון, יחס להתפתחות העולם באותן תקופות, זה היה דבר מתקדם מאוד. בעולם שלנו, תביעת האחריות היא הרבה יותר גבוהה. וזה לא עובר מסך לבוא ולומר, תשמע, זה היה רק בגרמה. תשמע, לצאת ידי שמיים, בסדר, אבל מבחינת דיני ממונות, אנחנו לא יכולים לחייב אותך. אז השאלה, מה אנחנו עושים עם זה? מה עושים עם גרמה? מה עושים עם כל נזקי ממון? עם כלבים שנושכים? עם כל מיני דברים? ואנחנו נבוא, אנחנו רוצים להקים בתי דין לדיני ממונות? איך נסתדר עם המציאות הזאת? זה הרי דבר שהוא בלתי אפשרי להישאר ככה, ואם נשאר רק בפסיקה הזאת, שאני יכול לצטט, אני כרגע קיצרתי לצטט הרבה מאוד מקורות, לכאורה אני לא יכול... כבר הגאונים התמודדו עם זה, זה לא התחיל כאן. כבר הגאונים התמודדו עם זה. ומה עשו הגאונים? כתבתי על זה בספרי על פרק החובל. דרך אגב, זה גם חובל באדם. חלק גדול מהדינים הם חובל באדם, הם דינים אחרים. דרך אגב, מי שאלה את זה, מי שאלה את הדבר הזה, בצורה מסודרת מאוד את השאלות שלי, זה לא אני, העלו את זה הרבה הרבה לפניי, העלו את הדבר הזה, הרב דוקטור רצון הרוסי, שהוא גם משפטן, הרב של קריית אונו, הוא כותב, עד כה לא זכינו שמדינת ישראל מדינת העם היהודי תנהג לפי משפט התורה, משפט עמנו שבכל הדורות, אולם גם אילו הייתה המדינה מאפשרת לבתי הדין לממונות לדון בדיני ממונות, על פי משפט התורה, לא בכל סכסוך משפטי היו הדיינים יכולים לתת צד. זאת משום שאין לנו דיינים סמוכים, ואז אי אפשר לדון דיני כנסות. דיינים שאינם סמוכים אינם יכולים לדון בכל עניין. מטעם זה אחד העניינים שאין דייני זמננו יכולים לדון בו אפילו בארץ ישראל, הוא דיני כנסות. וכך הוא פורס את הכל. בגמרא בבבא קמא בדף פ"ד יש לגבי אדם שחובל בחברו, שלא מקבים דיינים שלא סמוכים. כך רב אומר. אז מה, אדם שחובל בחברו, מי ילך לבית דין? למה שלא ילך לבית משפט שהוא יקבל שם פיצוי הוגן? זה הרי דבר שהוא לא הגיוני. הגאונים כבר התמודדו עם הדבר הזה. מופיע בראש, מופיע ברמב״ם, הרמב״ם אומר, אבל ריפוי ושבט דנים אותו וכן הורו הגאונים, ואמרו שבכל מס, בכל יום לגבות ריפוי ושבט. הראש חולק על זה, והבית יוסף עושה כדעת הרמב״ם לעניין הלכה בחושב משפט בסימן א'. הרמ"א מביא, לא ראיתי מימי לגבות שבט, רק מחייבים אותו לרפותו וכונסים החובל כפי ראות עיני הדיינים. כלומר, הדיינים יכולים לקנוס, איזה מין חידוש גדול שיכולים לקנוס. בא הרמב״ם בהלכות סנהדרין וכותב, מנהג הישיבות בחוץ על הארץ, אף על פי שאין גובים שם קנס, מנדים אותו עד שיפייס לבעל דינו, או יעלה עמו לדין לארץ ישראל. וכיוון שייתן לו שהוא הראוי לו, מתירי נידויו וכו'. כלומר, יש אפשרות של נידוי. אני לא אעריך, הראש בבבא קמא מביא את תשובות הגאונים, שהם היו מנדים אותו עד שהוא היה חוזר, ואומנם הראש חולק על זה, ויש את הנידוי. הגדיר את זה בצורה מבריקה הרב סולובייקין. ישנה משנה בסוף הבא קמה, זה מתאים לחודש אלול, שאנחנו עוסקים בעולם התשובה,
אפילו שילם את כל הכספים, הוא לא נסלח לו עד שירצה את חברו. והגאונים היו מנדים עד שהוא ירצה אותו. אבל איך הוא ירצה אותו? בכסף. על ידי זה הם היו פותרים, על ידי נידוי. הרב רצונר הרוסי אומר, הפתרון שלנו הוא להחזיר את הנידוי. הרב סולובייצ'יק מגדיר את זה בצורה מבריקה בבבא קמא, בסוגיה בדף כתבר, ופשוט הוא כותב שתקנת הגאונים זו תוקנה על פי המשנה של הקמן, אף על פי שהוא נותן לו אין ממך לו עד שיבקש ממנו, הכוונה שיסלח לו, כלומר שמחויב החובה לפס את הנתבע, את הנכבד עד שימחלהו. יסוד תקנת הגאונים הוא שאף על פי שהם דנים דיני כנסות בבבל, אני מלעניין חיוב ממון שבכנס, ולעניין גביית הכנס, אבל הנכבל אינו מחויב למחול לחובל בלי שיפייסהו, והם תקנו שאין פיוס בחינם. כלומר, הוא אומר, כל הדין הזה זה מין סרטה. בא דוקטור איתמר ורבתיק, והוא אומר דבר נכון, בעולם המודרני נידוי לא עובר מסך. פרופסור, אני צודק? זה לא עובר. גם אם אני יכול להסביר כמה הוא מוצדק, אבל הנידוי הוא דרך מאוד מאוד לא ישימה. ועד השאלה, מה הדרך הכן ישימה? ובמידה מסוימת אני חושב שהנידוי... אני רוצה לטעון טענה שברמה מסוימת טען אותה הדיין הגדול, הגרזן, רב זמן חן הגולדברג, הוא לא אמר את כל מה שאני אומר. אני אגיד מה הוא אמר, ואני אגיד מה אני מוסיף על דבריי. קודם כל אני רוצה להגיד מה המציאות, ואני מבקש שהמשפטנים יתקנו אותי אם אני לא אומר את הדברים מדויק. המציאות בארץ היום, שבתי הדין אסור להם לדון בדיני ממונות, ויש היום כל מיני ויכוחים על כמה פרטים בדבר הזה. הבית דין הרשמי. לכן טענתי הייתה שהפרוסבול של הרב הראשי אין לו שום מעלה על פני פרוסבול שאני עושה בבית הדין שלי, מכיוון שהוא אסור לו לדון דיני ממונות. טלפנתי לרב דיכובסקי שהיה בבית דין הזה, אמרתי לו, אומר לי, שמע, לא חשבתי, אתה צודק, זה בגץ מספר זה וזה, ישר הוא אמר לי בדיוק איזה בגץ זה, אני אפנה למזכיר של הרבנות שיגיד להם. הוא פנה, חוזר אליי, אומר לי, הרבנים הראשיים אמרו שהם מצפצפים, אבל ברור שאין שום מעמד לבית דין של הרבנות בפרוסבול, כי הוא לא בית דין שמוציא ממון, אסור למדון עם ממונות, אבל כתולדה מחוק הבוררות, יש אפשרות לבית דין לדיני ממונות, אם חותמים על שטר בוררות, לדון על פי דין תורה, וממילא יש איזה כוח במדינה, כולל הוצאה לפועל. אני מדייק? אם זה הסדרי בוררות, אני חושב שכן, לא בקיבל. כן. לא, הוא יכול לערער לבית משפט, בית משפט לא יפסול על פי חוקי המדינה, אלא יבדוק האם יש הליך משפטי נכון, מדויק. אם זה הליך משפטי נכון ולא שרלטנות סתם, הוא לא יתערב בחייו בית המשפט בדבר הזה. עכשיו, לכאורה, ההצעה הזאת היא הצעה טובה. רק מה התשובה על זה? מה טוב בהצעה הזאת? אתם מנהלים דבר שלמעשה הוא לא דין תורה. כל הכוח של הדבר הזה מכוח מה? הוא מכוח הבוררות. ואם כל הדבר הזה הוא מכוח הבוררות, אז מה הוא עלנו? אני רוצה להסביר למה. ברמה מסוימת, זה שמשפט התורה איננו חלק ממשפט המדינה, זה נס. נס שהרב הרצוג לא הצליח. כי אם הוא היה מצליח, כמו שמערכת המשפט היום, האמון בה לצערי הרב נמוך מאוד, וזה דבר רע למדינת ישראל, הייתי רוצה שהאמון במערכת המשפט לא יהיה כזה. גם האמון בתורה היה, כאשר לצערי הרב גם בתי הדין האמון בהם לא טוב. לא שמערכת בתי הדין היום יותר טובה, אני חושב שאינטרס שלנו שיהיה אמון הן במערכת בתי הדין והן במערכת בתי המשפט, זה כשל גדול שצריך לעמוד עליו, זה לא הנושא שלי, אני לא אעבור עליו. ואם זה היה חלק מהמערכת הממלכתית, אני רוצה לבוא ולטעון טענה כזאת, שיש שתי דרכים להגיע לצדק, דרך אחת, דרך בית דין ממונה. מלמעלה. גם כלי הנידוי הוא כלי כוחני שנגזר מבית דין ממונה, שהוא מנדה. וזה כפי שאמרתי, שאמר דוקטור איתמר ורבתיק, אני חושב שהוא צודק,
שעם כל הכבוד זה לא ישים היום לנדות. ודאי לא כשיטה שיטתית בתוך כל המערכת לעשות נידוי ועל ידי זה ישנה דרך משפט אחרת, שהיא צמיחת האמת מלמטה. ומה ההבדל? צמיחת האמת מלמטה, אמת מארץ יצמח, יכולה להוליד חברה של צדק. שטר הבוררות הוא ברמה מסוימת מקביל למה שנקרא במסכת סנהדרין בית דין של זבלה. מי שמכיר את מסכת סנהדרין, זה בורר לו אחד וזה בורר לו אחד. מי שמכיר את מסכת סנהדרין, מסכת סנהדרין בנויה פרק ראשון שעוסק בכל בתי הדין, פרק שני שעוסק בנושא אחר, פרק שלישי שעוסק בזה בורר לו אחד. הרמב״ם והמאירי רואים גם את בית דין של שלושה ושהוא יכול להיות בית דין ממונה. מי שידייק במשנה זה לא פשט ככה, בוודאי בית דין של זבלה זה בית דין שאני בוחר את השופט, ואז האמון הוא אמון הרבה יותר גדול. היום אצל בתי דין לדיני ממונות, כשחותמים על שטר הבוררות, אז כתוב שם שאנחנו נדון גם בגרמה, מחייב גרמה. כלומר, ברמה מסוימת הדיון בהבדל בגרמה, גרמי, כל הסיפור הזה נשאר לבית המדרש, בבית הדין לדיני ממונות מחייבים גרמה. תבואו ותשאלו אותי, בית הדין יש לו בעיה, כי בית המשפט הוא לא עושה את זה, ובית הדין מחייב גרמה, וזה לא דין תורה, אני לא מקבל את זה. אם היה סנהדרין, איפה כתוב שגרמה, האם זה דין מוחלט שגרמה לא מחייבים? מי קבע את זה? האם אין לבית דין כוח גם לתקן תקנה? תקנה זה לא טלאי. כמו שהרב קוק אומר, חכמי תורה שבעל פה צריכים להחיות את התורה, התורה לא יכולה להישאר. ולכן תדעו לכם, שלי מאוד כואב הדיון על הסבירות. גם אם אישית אני מזדהה עם הקטליזטור להוריד את הסבירות, הרי זה לא ניתן לענות על הדעת, ושמחתי שהפרופסור אמר שבית משפט לא יכול להיות בלי סבירות. אוי ואבוי אם ידונו בלי סבירות, יוציאו משפט של אי צדק. הבית חרב כי דנו דין תורה, זה הכוונה, שאין, יש דבר ידוע שיש ארבע חלקי שולחן ערוך ויש שולחן ערוך חמישי. להגיד אין סבירות זה לזרוק את השולחן ערוך החמישי. מבחינתי זה לזרוק את כל השולחן ערוך. זה נכון שסבירות בלי שולחן ערוך זה לא כלום. לא יכול להיות שיש סבירות בלי משפט. עכשיו, אם הבית דין הגדול, כאשר העולם מתפתח לתפיסה של אחריות גבוהה יותר, אני לא רוצה לקבוע כרגע נושא ארוך מה הוא היה אומר. אז אפשרות אחת שמה הוא היה אומר, שחייבים בגרמה. אפשרות שנייה, שהיה מתקן תקנה. כך או כך, זה לא טלאי, זה לא נכון שזה משפט המלך. דרך אגב, גם לגבי משפט המלך, הרב קוק במשפט כהן אומר, שמלך כותב ספר תורה. והוא מחדש חידוש מפליג, שספר תורה של המלך צריך לכתוב אותו לשם קדושת ספר תורה של המלך. ומה עושה המלך בספר התורה? דורש כבינתו הרחבה בהלכות מלאכים. כלומר, גם הלכות מלאכים חייבים התפתחות. מישהו מעלה על דעתו שהיום ננהל ממלכה כמו שדוד המלך ניהל ממלכה? מישהו מעלה על דעתו שמשיח בן דוד זה יהיה להוציא את המומיה מהקבר ולעשות אותו הדבר? אולי הוא גם ייקח כפר עוין, יוציא אותם בשלשות, כיתת יורים, חבל אחד להמית, שני חבלים להחיות? ברור שבעולם זה חלק מתורת הגאולה, שהעולם מתפתח לדברים חיוביים. תורה שבעל פה חייבת להחיות את הדבר. עכשיו השאלה איך מתייחסים? באו לרב זלמן נחמיה גולדברג ושאלו אותו, מה הטעם בפשרה? והוא, זה מופיע במשפטי ארץ על השאלה שלו, והוא מעריך לדבר על המעלה הגדולה בפשרה. בפשרה יש שני סוגים. יש פשרה באמת שהיא חורגת מעולם הדין. ועל זה יש מחלוקת האם בפשרה צריך סדרי דין רגילים או לא צריך סדרי דין רגילים. פרופסור ברכה ליפשיץ כתב, ואני חושב שהוא צודק, שגם בפשרה צריך שיהיה סדרי דין, ואני חושב שהוא צודק במה שהוא כתב. אבל יש פשרה, ויש משהו אחר, שיש שבית הדין
משוחרר יותר, והוא לא מחויב למוחלטות של עולם הבירורי. לדוגמה, היום יש אוצר החוכמה, יש לי פה בתיק 120 אלף ספרים. יבואו אליי לדין תורה, זה לא בעיה למצוא שיטה אחת נגד מה שאני אומר. לפי ההלכה, אדם יכול להגיד קימלי כמו השיטה הזאת, ולא יכול להוציא ממון. אז א', אני חושב שאי אפשר להגיד קימלי, ואם הדיין אומר בראיות, אני חושב שזו השיטה הנכונה, אין קימלי. זו דעתי, ואני מוכן להעריך ולהסביר למה. בעולם אי אפשר להוציא ממון, אלא על ידי שני ידים. מי גו להוציא לא אמרינן. יש לנו מערכת שלמה שאין לנו כוח. הדיין, שחתמו אצלו את שטר הבוררות, יש לו יכולת להגיע לפשרה הקרובה לדין. ופשרה קרובה לדין היא יותר דין מאשר דין רגיל. זאת הטענה שלו, ואני חושב שהיא טענה נכונה. ולכן הוא אומר, יש לנו עדיפות על שטר הבוררות, עדיפות על פשרה. לא עדיפות על פשרה, כמו שאמרתי, שכל דבר יעשו חצי-חצי. יבוא נוכל וילך לפשרה ויפסיד את הכל, כי הדיין יפחד, כי הוא יגיד, אני לא יודע לדון דין תורה. יהיה איזה נוכל, אז יגידו לו חצי-חצי. זה לא דין תורה, זה בוצע ברך נייץ השם, זה לא שום דבר. גם אם יחתמו, זה בוצע ברך נייץ השם. אבל אם באים שני אנשים, יש להם אמון בדיין הזה, יש להם אמון בדיין הזה, והאמון יכול להוליד משפט ברמה גבוהה יותר מאשר דבר רגיל. אני חדש לכם חידוש גדול בפשט המשנה. המשנה אומרת שבזבלה, בזה בורא לו אחד, זה פוסל עדיו של זה וזה פוסל עדיו של זה. זה הרי לא ניתן להעלות על הדעת. איך יכול להיות שאני אפסול את העדים שהשני מביא? הגמרא שואלת את זה, והגמרא באמת דוחה את זה. אבל על יהוד דעתי המשנה היא פשוטה. והגרא לימד אותנו שפשט משנה זה הדבר הנכון. כאשר העולם מגיע, וזו הבעיה של החברה שלנו, לעולם של נאמנות, אז אני רוצה שיהיה צדק, והחבר שלי רוצה שיהיה צדק. ואני אומר לו, תשמע, אני מבקש ממך, אלה שאתה מבין לא נאמנים עליי. העולם של הצדק שבא מלמטה הוא הרבה יותר גבוה. עכשיו, לדוגמה, ביחס לכלב. קודם כל אני רוצה להגיד נתון אחד, שיש הבדל בין העולם הקדמון לעולם שלנו. בעולם הקדמון אנשים מסתובבים עם בעלי חיים. ילדים מסתובבים עם בעלי חיים. שכתוב ברבי מאיר שהשור יוצא עם מועדו, שהתינוקות משחקים בו. לנו זה נראה משונה, איזה תינוקות הולכים בין שברים. בעולם שאתה חי עם בעלי חיים, כולם מסתובבים, זאת מציאות אחת. בעולם שלנו, לפי החוק, אסור לשחרר כלב. אלא מה נאמר, עדיין זה לא פשוט. לי ברור שרשות הרבים זה רשות הניזק. זה לא רשות הרבים ביחס לכלב, אם אתה משחרר אותו. כי החוק אוסר לשחרר כלבים. ואם החוק אוסר לשחרר כלבים, אתה לא יכול לשחרר כלבים. אבל קרן שהיא משונה, גם ברשות הניזק, לא מחייבים. כי זה כנס. נחלקו בפתחי תשובה האחרונים, האם שאתה מקבל דיין, אתה יכול לקבל שידון גם דיני כנסות. ארוך השולחן, נכריע הלכה למעשה, שכאשר אתה מקבל דיין, הוא יכול לדון גם כנסות. ולכן, אני חושב שאותו בית דין בירושלים, של הרב לוין, טעה ומביא נזק לבתי הדין, כי הוא צריך להחתים אותם לשטר בוררות, וכמו שאנחנו מחתים לשטר בוררות, אומרים, בבתי הדין אנחנו מחייבים בגרמה, באותה מידה צריך לכתוב בשטר הבוררות, אנחנו מחייבים בכנס, ולפסוק כדעת ארוך השולחן שאפשר, ואם אתה לא רוצה, אל תבוא לבוררות, אף אחד לא חייב לבוא אליי לדין, ואם לא יבוא, שילכו לבית משפט, אבל אם יבואו לבית דין של נאמנות, ויהיה אמון מוחלט בדיינים, ובדיון, דרך אגב, אני לא אומר שזה פוסל לפסוק כמו שאמרתי במשנה, זה לא ריאלי, אני דיברתי רק במישור הפילוסופי, שאני חושב שזה פוסל עדיו של זה, זה פוסל דייניו של זה. יש מציאות של בית דין שצומח מלמטה. אם החברה הייתה מולידה בתי דין מלמטה, ולאט לאט היינו מחזירים את האמון במשפט התורה, ואני נתתי פה מהלך שלם, כמו שבעיקרון של רב זלמן חן, אבל אני מרחיב אותו, ואני רואה בו דין תורה. ואני אוסיף ונגיד יותר מזה. כידוע יש בית דין של 3, בית דין של 23, בית דין של 70.
יש לנו כלל בבית משפט, שאין בית דין שקול, ולכן בית דין צריך להיות מספר איזוגי, שיוכלו להכריע. יש מחלוקת. למה צריך שלושה? שיטה אחת כי כתוב אלוהים שלוש פעמים, שיטה שנייה כתוב פעמיים, ואין בית דין שקול. רבי אומר, צריך חמישה, כדי שיגמר הדין בשלושה. בגמרא יש, מגדף ברבי אבאו, אם כך בית דין של 23 יצטרכו פי שניים, בית דין של 70 יצטרכו פי שניים. האם, ואז דוחקים את רבי לאיזה משהו לא הגיוני. לעניות דעתי, הפשט ברבי שיגמר הדין בשלושה, כי שלושה הם אמת. כי זה יכולת לברר אמת. אדם פרטי, אדם שדן, זה לא דבר טוב לדון יחידי. השלושה נובע מנקודת האמת. אומר רבי, אני חייב שיהיה תשתית של הכרעה. לא רק כמו שבתי המשפט, מה שמעניין אותם זה המסקנה, והיום הרוב זה הסכמי טיעון, והם רק רוצים שיש שקט. לא, יש לנו מגמה של צדק. לכן רבי אומר שיגמר הדין בשלושה. בית דין של שלושה זה חותם של אמת. ואם אנחנו מבררים, זה גם מופיע בזוהר אותו דבר מה שאני אומר, אם אנחנו ניצור ונעשה את זה, יצא דבר נפלא. אני רק רוצה להגיד לכם, תדעו לכם, אני גר באותניאל, וקורה הרבה פעמים שהקבלן הערבי רב עם היהודי, והקבלן הערבי מטלפן אליי, ואומר לי, האם אני מוכן לדון אותו על פי דין תורה? או בשפה שלהם, על פי התורה שלכם. ככה. יום אחד באו אליי שניים, עם עסק מסובך, זה לא מילה. הקבלן הערבי, הם רבו, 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 הלך. עכשיו, יש כלל אצל הערבים, שקבלן נכנס, אף אחד לא נכנס. היהודי היה בבעיה. אף קבלן לא הסכים לבוא לבנות, והקבלן שבנה, הפסיק לבנות. תקוע. שניהם באו אליי לדין. אמרתי, מה עושים איזה ברוך? אמרתי להם, תקשיבו, לי יש פתרון פשוט. אתם מממנים שמי, אני אביא לכם שמי, השמי ייקח את החוזה שלכם, יבדוק איזה אחוז נבנה, אתה תשלם לו על פי החוזה, ותלכו לשלום, וכל אחד יעשה את שלו. הזמנו שמי, בחור צעיר, הוא לא ידע למה הוא נופל, בא, צילם, עשה עבודה, הביא לנו את זה, בא יהודי, אמר, תשמע, זה לא נכון, הוא לא חישב את זה. השמי הצדיק, הלך, עשה עוד פעם. בא ערבי, אמר, תקשיב, זה לא נכון, את זה לא חישבת, הלך, עשה עוד פעם. שאלתי את היהודי והערבי, תגידו לי, לא מגיע לשלם לשמי עוד קצת כסף? הוא עובד כל כך קשה. אמר לי, גם היהודי וגם הערבי, כן, אנחנו מוכנים לשלם לו עוד כסף. תבינו שיש עולם של נאמנות למה אפשר להגיע. הם שילמו לו, לא שאני שילמתי לו. שילמו לו עוד כסף. אחרי כל המריבות הוא הגיע, והגעתי למסקנה שהיהודי צריך לשלם לערבי 36,000 שקל. זה לא סכום קטן. היהודי שילם לערבי 36,000 שקל, ואז הוא בא אליי, אמר לי, תקשיב הרב, עד היום אהבתי אותך שלא לשמע. עכשיו אני אוהב אותך לשמוע. ככה אמר לי. ואז היה עוד סיפור, בהמשך, והערבי צריך להחזיר לו קצת כסף. והערבי לא שילם, טלפנתי לערבי, אמרתי לו, אתה משלם מיד, באותו יום הוא שילם. אם אנחנו ניצור עולם של נאמנות, אני לא אומר שזה תחליף לבית משפט, זה לא יכול להיות תחליף. חייבים שיהיה גם בית דין ממונה. היה בית דין של 23 שופטים בשער העיר, היה בית דין בלשכת הגזית, היה בית דין בהר הבית. אנחנו צריכים שיהיה גם בתי ממונים, בתי דין ממונים. במערכת המדינה חייבים שיהיה בתי משפט ישרים. וצריך למצוא את האנשים הכי ישרים שישבו שם. ודיברתי על זה במקום אחר לגבי בחירת שופטים שהם צריכים להיות מכל מערכת האוכלוסייה, וזה לא הנושא שלנו. אני חושב שאנחנו צריכים להבין ששינוי המציאות זה לא שזה לא תורה ואני שם איזה טלאי, אלא תורה אמיתית זה מה שבדיוק אמר ערוך השולחן, בגלל עומק הדין אי אפשר לדון דין תורה. ועומק הדין מחייב שנתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך.